מאות בני משפחה, חברים, אנשי צבא בכירים ועשרות חיילים בודדים נאספו ביום שישי בקיבוץ יפת לחגוג את יום הולדתו ה-70 של מי שמכונה אבי החיילים הבודדים, צביקה לוי. אף עין לא נשארה יבשה באירוע הזה. הנה. עכשיו לכבודך, ואני אזכור מכה ידיים בכתפי, אני אהיה בצל חולף בשדות איכם, בשדות מסתר היו שלום, אני חייתי ביניכם. שלום לביתו של צביקה לוי, מעיין. שלום. זו הייתה חגיגת יום הולדת מרגשת במיוחד לאביך. כן, מאוד מאוד מרגשת, יום הולדת 70, עם כל החברים, המשפחה, אנשי צבא, אנשי ביטחון, נגנים, סיימן, עשה לנו הפתעה והגיע. היה מאוד מאוד מרגש. מדהים, וכרגיל אביך מצדיק את הכינוי אבי החיילים הבודדים, והמתנות לא היו מיועדות נכון. אליו, אלא לחיילים בודדים, וזו מסורת שהוא מנהיג כבר במשך שנים ארוכות. נכון, היום הולדת הזאת היא נקראת היום הולדת לכבוד החיילים הבודדים, שמגיעים ואוכלים ושותים ונהנים איתנו, וגם בעיקר מקבלים תרומות של מתנות ו... וכל מה שאפשר לתת להם, בעצם האורחים במקום לתת מתנה לאבא שלי, נותנים מתנה לחיילים, וזאת המסורת והיא מתקיימת כל שנה, והשנה זה ככה היה באמת ברוחב לב ונדיבות שעוד לא ראיתי. זה היה מאוד מאוד מרגש. מקסים, ומה מצבו של אביך היום? כרגע הוא מעט מאבד כבר את היכולת לתקשר ולדבר. זאת אומרת, המחלה מתקדמת, אמנם לאט, אבל היא כן מתקדמת, לצערנו, ואין עם זה מה לעשות, חוץ מלשמח אותו. אז כרגע מצבו זה שהוא כבר לאט לאט לא יכול לדבר. כן, אז מתרכזים בלשמח אותו? הוא הבין מה קורה סביבו ביום ההולדת הזה? בטח, הוא צלול לחלוטין, והוא מבין, והוא מתרגש, הוא התרגש מאוד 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 מהיום הזה. והוא מבין הכל, והוא שומע את כל מה שאומרים לו, ואת כל הברכות. ובעיקר, מה שנשאר לעשות עם המחלה הזאת שלצערי אין לה מרפא, זה באמת באמת להקיף אותו ולהמשיך לגרום לו לשמוח, ולהמשיך לתת לו בחזרה כמה שאפשר על כל מה שהוא נתן. כן, איזה מחשבות עברו לך ביום ההולדת הזה, כשהסתכלת על אביך, כשהסתכלת על פועלו, כל מה שהוא עשה? בראש ובראשונה אנחנו חוגגים ביחד, אז אני גם הייתה לי יום הולדת באותו יום, והיינו מאוד מרוגשים שנינו, ואני אהיה כנה ואגיד שזה שמחה ועצב מתערבבים, אין מה לעשות, זה באמת עצוב לראות ככה את אבא שלי הפרטי האישי, שהוא אבא של כל כך הרבה אנשים, בתוך המחלה הזאת שהיא נוראית והיא סבל, ומצד שני מאוד מאוד אני תמיד מאוד שמחה ומאוד מופתעת, כי הכמויות האהבה שיש כלפיו הן בלתי נגמרות. כן, בהחלט מפעל חיים מדהים. תחושות מעורבות. כן, מעיין לוי, תודה רבה והרבה מזל טוב. בשמחה, תודה רבה, יום טוב.